קשר השתיקה של שוברים שתיקה. ארגון שוברים שתיקה מציג עצמו כארגון הפועל לטובת מדינת ישראל וחיילי צה"ל. זה השירות הכי טוב שישראלי פטריוט כמונו יכול לעשות למדינת ישראל. ואנחנו מאוד מאוד חשוב לנו, בתור אנשים שאכפת להם העתיד של המדינה הזאת. אני אוהב את המדינה שלי. תתביישו לכם, כולכם. האם ייתכן ששוברים שתיקה שותף לאימותים פיזיים עם חיילים בשטח? ובכן, זהו עזרא נאווי, מראשי הארגון הקיצוני תאיוש, האחראי לארגן מדי שבוע פרובוקציות שמטרתן יצירת חיכוך בין צה"ל והמשטרה לבין הפלסטינים. זהו גיא בוטביה, פעיל תאיוש, אחראי לתעד את החיילים והשוטרים במהלך הפרובוקציות ולהפיץ את החומרים ברשת. זהו סעיד עוואד, תושב יטה, אשר טוען לבעלות על שטח הנמצא בדרום הר חברון. מאחורי הקלעים, סעיד עוואד מקבל תשלום תמורת השתתפותו בפרובוקציה, כמו גם המארגנים מטעם תאיוש. אבל מי משלם את החשבון? תיעוד בלעדי חושף שאחד הארגונים המממנים את הפעילות הוא לא אחר מארגון שוברים שתיקה. פטריוט כמונו? באת להם העתיד של המדינה הזאת? אוהב את המדינה שלי. כן, אותו ארגון בדיוק. איך זה עובד? עזרא נאווי מברר עם גיא בוטביה כמה כסף מגיע לו מארגון שוברים שתיקה. גיא, תראה, אני אגיע לשוברים, כן? אז כמה כסף, שאלה אותי כמה מגיע לגיא. אמרתי לה, הוא אמר מעל 2,000. נאווי מתקשר לארגון שוברים שתיקה ומוסר להם את הסכומים המגיעים לו ולגיא. אז מה כסף? כמה כסף? לי מגיע 1,400, גיא אמר לי מעל 2,000. אוקיי, אין לי מזומן בכמויות האלה כרגע, אז מוצאים לי פה לכם צ'ק. הנה לפניכם נאווי מגיע למשרדי שוברים שתיקה בתל אביב ומקבל תשלום במזומן ובצ'ק. יש פה 1,400, פשוט מצוק שלו, אז עזבתי את זה. היתר נביא לגיא בצ'ק. אני מוצא חשבונית ממני לגיא, כי אין לגיא חשבוניות. בסופו של התהליך מגיע עזרא לסעיד עוואד ומשלם גם לו בעבור השתתפותו בפרובוקציות במזומן ובצ'ק. בכל זאת בחסות שוברים שתיקה. הארגון מודע כמובן למשמעות של קשר כזה ומכחיש. שוברים שתיקה עם תאיוש? יש קשר לקשור לתאיוש? תאיוש, חברים, יש לי חברים שם בפעילים. אבל האמת היא שארגון שוברים שתיקה משקר לאזרחי ישראל ופועל בצורה המובהקת ביותר נגד חיילי צה"ל ומדינת ישראל. ואיך אנחנו אומרים, וצריך להגיד את האמת כל הזמן.